שלום וברכה מוריי ורבותיי, דיברנו על כך שאם יש משהו שקושר אותך לעשות דברים רעים, בין אם מדובר בחומרים מסוכנים או בחברה מסוכנת, הפתרון הוא לחתוך ולעזוב מיד, לא להישאר באותה חברה, לא להישאר עם אותם חומרים, ורק אז לפתוח דף חדש. נו, והנה השאלה שלכם, מה רע בלאט לאט? למה שלא נעשה את זה בשלבים? למה שלא ניפרד מהרע בצורה יותר איטית? למה זה חייב להיות היום נגמר הסיפור? שים לב טוב, היום שבו התעוררת והחלטת לקבל עצמך דרך חדשה, הוא היום שבו הגעת עם כוחות מחודשים ועם רוח מלחמה אמיתית למען הטוב והטוהר. הזמן הזה הוא זמן קצוב, הוא עומד להסתיים, הוא לא יימשך הרבה זמן, כי ההתלהבות הזו תבעה לפוג בעוד כמה ימים. אם היום תחתוך, יש לך את הכוחות להתגבר ולפתוח בדף חדש. אבל אם תמשיך לנסות להישאר בתוך הרפש והבוץ, להישאר בתוך טווח הניסיון ולהתגבר, מה שיקרה מחר, מחרתיים או בעוד שבוע, כאשר כבר תשתכנע שאתה לא יכול להתגבר, שאתה לא יכול לצאת מזה, שם כבר לא יהיו לך את הכוחות האמיתיים להיפרד מהרגע, מכל ניסיון ומכל שחיתות. כי הכוח ורוח הקרב האמיתית שהייתה לך לפני שבוע כבר נגמרה, כבר הסתיימה. הכוח הזה יש לך 24 עד 36 שעות לנצל אותו. בזמן הזה תיפרד מכל ניסיון אפשרי. בזמן הזה תיפרד מהרוע, ורק כך תוכל לפתוח דף חדש. בניסיונות אין לאט לאט, אין איזי איזי, יש אך ורק כאן הרגע ועכשיו, וזוכים לחיים חדשים, חיים שלווים, חיים של שקט נפשי, חיים של אושר אמיתי. ברוכים תהיו.